זה, אלי? ככה. טרייסי אמרה לי, במקום להצטייר כמו מישהו שבא לקחת מאמריקאי משהו, אז לבוא יותר בקטע של אני בא לתת. אז להצטרף לאיזה ארגון צדקה ו... זה נשמע אחלה. אז יש פה מלא דברים, אז אני לא יודע מה לבחור. זה. מה זה זה? זה משפחות שעוזרים להם. אבל יש כאלה הרבה אומנים, ואני אלי זולטה, ואני יוניק. לאמץ ילדים, כולם מאמצים ילדים. ג'לינה ג'ולי יכולה להאכיל חצי כדור הארץ. אבל מה רב הזה שכולם... אופצור, תסתכלו. איזה חמוד. דונקי רסקיו? כן. קיצור, הם מצילים חמורים ממוות. אתה מה אמור לעשות שם? לא יודע. ואתה רוצה לאמץ חמור? לאו דווקא לאמץ, לעזור. אני חושב שהעזרה לחמורים זה יוניק. אין לאף אחד חמור. כל העולם עומד על חמור. אני לא מאמין שיש אומן בעולם שבאמת עשה משהו למען חמורים. מי עוזר לחמורים בעולם? לא, אין לי שאת עכשיו כולה. מה את צוחקת? מה אתה אומר? אני אומר, תלך על מה שאתה רוצה עם הלב שלך. אתה רוצה לטפל בחמורים, תטפל בחמורים. זה לא קשור לטפל בחמורים, אחי. זה לא לטפל בחמורים. אני לא יודע לטפל בחמורים. זה לא קשור לטיפול. זה קשור לעזור להם, למשל. במה? נגיד, אני יכול לעשות להם קמפיין שמסביר שחמורים זה חיה מאוד פצועה ושהיא בתחתית הסולם. סליחה. מה את צוחקת על חמורים? חס וחלילה, אני לא צוחקת, מאמי. לא, תדע לך, אתה איכותי, אתה רגיש. חמור זה חיה מאוד אינטליגנטית. לא פלא שהמשיח בחר לבוא בחמור.